אוכל, מרכיב מרכזי וחשוב בחיינו. טעים לנו, לא טעים לנו, ואיזה סוגי אוכל נעדיף יותר? זאת השאלה המרכזית. הכנתי אורז אדום עם עוף ושניצלים. ברור שהרבה יותר בריא לאכול בבית את האוכל שאני מכינה, אני יודעת את המרכיבים, אני יודעת את כמויות השמן שאני שמה, ובחוץ גם יש את הנושא הזה של מחזור שמן שהוא מאוד מאוד לא בריא. מדי יום ביומו אנשים נוטים לאכול במסעדות ובחנויות אוכל בחוץ. הבית אומנם מהווה כמקור זמן ונגיש לנו בכל זמן שנרצה, עם ידיעה עצמית שהמזון אותו נאכל לכן נקי, בריא ובטוח. אך עובדה זו לא באמת מרתיעה אותנו. אם נסתכל לעומק נוכל לראות שיכולנו למנוע המון מחלות שנגרמות בעקבות הג'אנק פוד. היי שלב, מה אתה אוכל? אני החלטתי לאכול גם גזר וגם חסה. תוכניות בישול. גם הן משפיעות על יכולת הגירוי והפיתוי הגבוהה שיש לצופים לאכול. למרות שהשתלטו על המסך בעיקר בתקופה הנוכחית של שנות ה-2000, תפסו חלק נרחב באמצעי המדיה. המשפט הנפוץ והמפורסם ביותר שאנו משתמשים בו בזמן שאנחנו אוכלים את המאכלים שאנו הכי אוהבים, גם אם זה בחוץ וגם אם זה בבית, הוא המשפט טעים לי, שבו אנו מביעים את תחושת ההנאה שנותן לנו האוכל.